שוב רצים במסדרון, נמנעים מאוד אסון, רק כדי להספיק לאסלה. השני! שום דבר לא יעזור, שוב אני בסוף התור, עשר החיות זאת עסקת חבילה. הרעה שנים, הרעה שנים, רוץ קפוץ תתכופף, ולא תמיד זה כיף. הרעה שנים, הרעה שנים, בין אחד עשר בנות, החיות הלא להיות. לא תתחמק, הסוכן סטיל. הולך לאן שהוא. בואי נקצר, זדוניה, כי אני הולך לקפוץ עכשיו גב. המרגל, המרגש, הכי טוב שיש, זה דייוויד סטיל. לינקולן, בראבו חבר, אבל אתה חייב לרדת מהשולחן. אתה הרסת את לחם השום של אשתי. מצטער. טוב, היום הוא יום ממש חשוב. היום אני בן 12, מרגיש שהייתי בן 11 לנצח. אז השנה אני חוגג בסטייל, בסטייל של דייוויד סטיל. ביקשתי מכל החברים שלי לבוא מחופשים לנבלים האהובים עליהם. יש את בוין הזהב, אבו נפחה, בוב המוזר, ופאטי המשוגעת. עד עכשיו הולך מעולה. רק רגע. רק רשת. ואחרי שסיימנו לשחק בסוכנים ונבלים, הגיע הזמן ל... מתנות! יש! יוהו! רשתי, בהזמנה היה כתוב שרק לינקולן אמור להתלבש כמו דייוויד סטיל. מצטער אחי, לא שמעתי שאני נראה מדהים בתוקסידו. חוץ מזה, קבל את ההורים שלו. כן, אני מבקש מילקשייק מנוער ולא מעובב, בבקשה. רגע, אמרנו שלא מביאים לו מתנות, נכון? ממש לא אמרנו את זה, רסט. טוב, אני אלך לשחק במכונות, בתקווה שאצליח לשקוט שם במשהו. טוב, תודה לכולם שהגיעו. היום הוא יום מיוחד למישהו. אבא, אתה יודע שאם אתה תבכה גם אני... לינקולן, נראה לי שמה שאבא שלך מנסה לומר זה שגיל 12 הוא ציון דרך במשפחת הרעשנים. לו ולסבא יש מתנה מיוחדת בשבילך. סבא רבא שלך נתן אותה לסבא שלך כשהוא היה בן 12, וסבא נתן אותה לאבא שלך כשהוא היה בן 12. אתה מוכן, מותק? לאן זה נעלם? זה היה ממש קל! אולי זה היה במקום אחר! היי, לאן זה נעלם? חברים, לא צריך להילחץ. דייוויד סטיל מטפל במקרה. לינקולן, אתה עומד על הלחם שום שלי. כן, אני חייב להפסיק לעשות את זה. אז, זדוניה, את רוצה להתעסק עם גס, מה? או שלא! היי, גס! לא העמדתי פנים שאני דייוויד סטיל. אני זקוק לעזרתך. תגיד, ראית לאחרונה משהו חשוד אולי? האמת היא שדווקא... לא. כן, לא ראיתי, אבל אני יודע איפה כדאי לחפש. הנה הן, העיניים והאוזניים של... מצלמות ההבטחה שלי לא עובדות! אלה בטח הפרחחים שרוצים את המתכון הסודי שלי ללחם שום. לא יאמן כמה אנשים מנסים לגנוב אותו. הסוד הוא בעצם שום. האמת היא שנראה לי שזה היה מי שגנב את המתנה שלי. בוא נבדוק את הצילומים. בסדר, רק צריך להריץ לאחור. אז ככה זה קרה. אני צדקתי, היה כאן שוד. תוכל להריץ אחורה קצת? היי, זה די מגניב. חושב שלדייוויד סטיל יכול להיות עוזר שמכין פיצות? כמו איש הפיצה. הנה זה. כמובן, כן, נוכל לדבר על זה אחר כך. הנה סקוץ, ופליפ, וצ'נדלר, שלושה חשודים. כולם לא הוזמנו למסיבה, כולם קרובים לזירת הפשע. נחמד לעבוד איתך, איש הפיצה. כן, איש הפיצה. יש מקום לעוד אחד? נראה לך שיש פה מקום לעוד אחד. בגלל המסיבה הגרועה שלך נתקעתי עם שני הטמבלים האלה בשולחן של המאפנים. היי, גם את לא מציעה כזאת גדולה, גברת. מה אתה בכלל רוצה, לינקולן רעל? מישהו פילח לי מתנת יום הולדת, ואני חושב שאחד מכם הוא האשם. המשחק הוא רביעיות. אם אני מנצח, אתם צריכים להראות לי את הכיסים שלכם. ומה אנחנו מרוויחים? אם אתם מנצחים, תקבלו את כל המתנות שלי. אז, חושבים שיש לכם מזל?
אנחנו בפנים. אוקיי, ג'נדלר, יש לך שתיים? פשש, שיהיה. גם ככה זה משחק אידיוטי. בסדר, עסק זה עסק. תראו לי מה יש לכם. מה? גנבת את המתכון הסודי שלי! כתוב בו רק שום. 100,000 שקל על מערכת הבטחה שלא שווה כלום. אין מתנה. אז אתם יכולים ללכת. שימו לב, כולם, אני באמת מצטער לומר שהזמן שלכם נגמר. יום ההולדת בנושא ימי הביניים של משפחת פוקס יתחיל בקרוב. אני ממש מצטערת על המתנה שלך, חומד, אבל אני בטוחה שנמצא אותה. נכון, מותק? המתנה שלך אצלי, מר סטיל? המשחק מתחיל. כן, המשחק מתחיל, מר סטיל. כדי לפתור את זה, אזדקק לעזרה. דיוויד סטיל מקבל את הגאדג'טים שלו ממקל סנוקר, איש האביזרים הקורא המצחוק שאוהב ביליארד. לי יש אשת אביזרים משלי. הנה אתה, לינקולן. הסוכן הסודי דיוויד סטיל. עבדתי על כמה המצאות שאולי יעזרו לך לאתר את המתנה שלך. הנעל הזאת תהיה שימושית במשימה. זאת סתם נעל. כן, עם האינטלקט העליון שלי הצלחתי לחשוב רק על נעל רגילה. שים לב בבקשה. קפיצים בולמי זעזועים ישלעו לך בנחיתות מגובה רב. וגם, בסוליות יש מגנטים עוצמתיים שאפשר להפעיל עם השעון הזה. טוב, לנעליים האלה יש עוד תכונה מפתיעה אחת. מחליקים? לא, טילים? סוליות ארגונומיות, מעולות ליציבה. השעון שלך הוא גם טלפון. שלום, מר סטיל. דוד, הפעל את פרוטוקול האלתור. מה עובדים את מחיותי? יש לך 20 דקות למצוא אותי. מה שתברר מהירושי המשפחתית שלך. תקטוק, מר סטיל. איתרתי את השיחה, הוא באתר הבנייה של דירות ארץ החלב. זה כל כך רחוק מכאן, אני בחיים לא אגיע בזמן. כן אתה כן. הוספתי למכונית שלו לטכנולוגיית ריגול חדישות. כמו הנעליים, גם זה נשלט מהשעון. אבל תעשה לי טובה, בסדר? תחזיר את המכונית שלמה. הטכנולוגיה שלי חסרת אונים מול זעמה של לולה. אני מבטיח לך. בסדר גמור, בוא נראה מה המותק הזאת יכולה לעשות. ברוך הבא, מר סטיל. מוכן למשחק של שוכנים ולבלים? מאיפה בא הכל? אני בכל מקום. הנה אתה. הגעת לסוף הדרך, נבל מסתורי. מחפש הגיע. הזמן כמעט נגמר. תחשוב, סטיל, תחשוב. מפעיל נעליים מגנטיות. שירותים הניידים! כן! זה ריק? היי! תן לי לצאת מכאן! המשחק נגמר, מר סטיל. כבר כתוב לי פורד. מפעיל את סטיל מוביל. מפעיל מצב הצלה. מפעיל קפיצי עקב. תפסתי אותך. כל הכבוד, השוכן סטיל. נמשכת במשחק, ועכשיו הנה ההפתעה האחרונה שלך. חסתי? זה היית אתה כל הזמן? מזל טוב! תכננתי את זה במשך חודשים. הנה מתנה מאבא ושבא שלך. אבל, איך פרצת למשחק הוידאו וכתבת את ההודעה? ומי לימד אותך לטפל הגורן? ואיך שינית את הקול שלך? דרק הבן דוד, והתבגרות. שוחק, השתמשתי במערבל הזה. שלום, מר סטיל. ומה עם השירותים הניידים? ואם הייתי נופל? חייב להתוודות, טוב שהיה די הימור. זה היה מדהים!
תודה רבה, רסטי. הרפתקה הכי טובה שהייתה לי בחיים. שאלה אחת אחרונה, מאיפה השגת את החתול? האמת היא שאין לי מושג. הוא עוקב אחריי כל היום. הגיליון הראשון של דייוויד סטיל? נכון מאוד. סבא שלך נתן לי את זה כשחגגתי 12. תודה, חבר'ה. וואו, אני חייב לספר את זה לקלייד. אופס, הכפתור לא נכון. לינקולן, זאת מכונית מרגלים. אפשר לנסוע בה? כן, אפשר. בבקשה, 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 בבקשה. זאת מכונית הנסיכות שלי? דייוויד סטיל עוד יחזור. לינקולן! בתקווה. בני! היי, לואן! קיבלתי את ההודעה! מה זה החדשות הכי גדולות בהיסטוריה של היקום? סליחה, קטנה, גברת. הוא קודם צריך לטפל בצורכי הפופקורן שלי. למה אי אפשר לקבל שירות עם חיוך? לואן, תראי, אני עובד כאן בסופאשים ויודע על האודישנים שעושים בפארק. הם מלהקים ל... היידי הייבר! בהצגה השמנת שמתגשמת! זה התפקיד שתמיד רצית! כל מי שהייתה היידי הגיעה לגדולות. טוב, אחת מהשחקניות משחקת עכשיו פרה ראשית בברודווי. אני ארשם מיד לאודישן הזה. או, בני, אין כמוך. נקסט. אני לא יודעת מה הפרה, אבל טיגנתי חביצה. מה זה אומר? נקסט! אני לא יודעת מה הפרה, אבל טיגנתי חביצה. כדאי שאוסיף שמנת או שהחלב יישפך. מהו? תוציא את השאר למראה, מצאנו את היידי שלנו. יש! מו! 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 לא, מותק, זאת פרת הולשטיין. יותר נמוך, כמו פרת ג'רזי. או, מר קוקוס, אני מתה לספר לגברת ברנרדו שקיבלתי את התפקיד. זה יהיה מופלא, מותק. או. תלמידים, אתם מסתכלים על אישה שבמשך כל הלילה בח... כלומר, עבדה על הרגשות שלה. עשיתי אודישן לתפקיד גדול ונדחיתי בפעם ה-14! זו דמות שמדברת אליי, כזאת שנועדתי לגלם. למה? למה את חומקת ממני, היידי הייפר? לואן, פספסתי את זה? בישרת לגברת ברנרדו את החדשות? אולי קצת חדשות טובות ימתיקו את הצער שלי. ובכן, לואן, מה יש לך לספר לי? יא, קנתה לי עניבה חדשה. נכון שזה ממש אדיר? והאיסורים עודם ממשיכים. לואן, תוכלי לעשות את החימום. אני אשב בצד באופן טרגי. אני יודע שהיא הייתה עצובה, אבל נראה לי שהיית צריכה לגלות לה שלהקרו אותך לתפקיד של היידי. היא המנטורית שלך. התחלקת על הטלטלים החמודים שלך? בדיוק בגלל זה לא אמרתי שום דבר. התפקיד הזה מאוד חשוב לה. זה יהרוס אותה אם היא תגלה את זה. אני לא יכולה לעשות את זה. או, אני אקח את המחזה כדי שנעבור על הטקסט בהפסקה. וואוזה, זה לא כאן, בובה. הפעם האחרונה שראיתי אותך איתו הייתה הבוקר, בשיעור תיאטרון. בטח השארתי אותו שם, והשם שלי כתוב על הגריחה. או, בני, זה לא הזמן לבדיחות של עוגה בפרצוף. חייבים לקחת את הטקסט לפני שברנרדו תראה אותו. בסדר גמור, כישרונות על. למקומות לסצנת ההלוויה האילמת. תזכרו, תנו לגוף שלכם גם לבכות. השארתי את הטקסט למונודרמה החדשה שלי. ומסך! שזה גם במקרה השם של ההצגה שלנו. וואו! יש לך משהו עם וייב של קריירת המשחק שלך היא לא בדיחה? יש לי צעיף עם חתלתולים. זה קצת מעודד אותי. השתתפתי בהפקה מהוללת של קץ ב-89. קץ עם כף! מסיבות משפטיות. Thank you.
אה, לא חשוב. נראה שהחתלתולים לועגים לסבל שלי. טוב, זה היה מאולתר. היי, גברת ברנרדו, תוכלי לעזור לנו? גברת תפוח, היא רוקדת היום מול קהל, והיא תשמח לקבל ממך פידבק. כאן? ליד הירקות? טוב, כמו שאת תמיד אומרת, כל העולם במה. כן, כן, קח אותי לכאן, כן, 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 קח אותי לכאן, קח אותי לכאן. חלב מקולל, לכל מקום אליו הגיע, אתה תרדוף אותי כמו שד עשוי לקטוז. תודה לך. אין על מה. מה? וואו, מפלי פטה, הר מילקשייק, פסגת פרמזן. הרפתקת החלב הקסומה הזאת הייתה טיול של פעם בחיים. אין ספק, טיבי. או, סנדקית החלב, הלב שלי נחבץ כשאני חושבת שהחלום הזה צריך להסתיים. טוב, הוא לא חייב, גבינה החמודה שלי. תמיד אפשר למצוא את הכניסה למקום הקסום הזה במחלקת החלב בסופרמרקט. גיל וג'וגול, גבינות התאמו, חלום של חלב מתגשר for you. יופי של חזרה, חברים, הפסקת צהריים. בואו נחזור בעוד שעה. אנחנו לא רוצים לאחר להופעה הראשונה שלנו. ואל תחשבו אפילו על לעמוד בתור של העוגות. אני מסתכלת עלייך, שריל. אני תקועה לקבל, אנשים! לואן, הייתי בדוכן הפופקורן וראיתי את גברת ברנרדו. היא כאן, בארץ החלב, ממש עכשיו. מה? היא בטח שמעה שקיבלתי את התפקיד של היידי. טוב, יכול להיות שהמסך יורד עלייך. חלום של חלב מתגשם for you. גנבת לי את התפקיד! יכולה להיות רק היידי אחת. חלב למה אני שפך ברחובות! אסור שהיא תראה אותי כאן. לואן רש! נהדר לראות אותך ואת בני. זה משמח את נשמתי המעונה. או, המורה, מה מביא אותך לכאן? כשאני לא מקבלת את התפקיד של היידי, אני עולה על המתקנים וצורחת כמו משוגעת. זאת הדרך הכי טובה להוציא את התסכול. את חייבת להצטרף אליי, זה הרבה יותר יעיל עם חברה. אי אפשר, היא הבטיחה לטעום את הפופקורן החדש שלי. כן, הוא מנסה את טעם גבינת הקוטג' החדש. טעם גבינת קוטג'? כמה עלוב. בדיוק כמו הערכה העצמית שלי. בסדר, בסדר. אוקיי, אני אבוא איתך, אבל רק לכמה מתקנים. או, לואן, את מלאך רחום. הצרחות עזרו. התגברתי על הדחייה, תודה לך, לואן! אה, שמחה לעזור, המורה. טוב, אני אלך לעזור לבני עם הטעם החדש של הפופקורן. כאן טיבי! היידי הייפר יכולה להגיע לגבינטוריום! ההופעה מתחילה בקרוב! בואו! היידי, העינוי שלי לעולם לא יסתיים! אני זקוקה לעוד צרחות, לואן! אבל המורה, לא הבנתי איך המתקן הזה יגרום לך לצרוח. אולי רק אחרי ששומעים את השיר הזה שוב ושוב ושוב. מה את עושה? אני צריכה שהיא תדע איך אני מרגישה! הלו? לואן, איפה את? אם לא תגיעי בקרוב, אני אתן את התפקיד למישהו אחר. שריל, איזו תוגה. מה אמרתי על איכול ופוצה? כי הוא הפתעה לא מתוכננת. הייתי צריכה לספר לך. פשוט שאת המנטורית שלי, ולא רציתי להרוס את היחסים שלנו. אני מצטערת. או, לואן המצחיקה, המטופשת, המתוקה והטובה. אני כל כך שמחה בשבילך, את כישרון. באמת? חשבתי שתכעסי. ילדה יקרה, הייתי שמחה להיות היידי, אבל אני גם גאה שהשיעורים שלי עזרו לך לקבל את התפקיד. עכשיו תביא את עצמך לבמה! או לא, המתקן מקולקל! בחיים לא נגיע בזמן! אם מישהי מסוגלת להגיע להופעה בזמן, זאת קייט ברנרדו! בואי לכאן! פנו את הדרך! מקרה חירום דרמטי! ההופעה מתחילה בעוד כמה דקות, לא נגיע בזמן ככה. צריך דרך יותר מהירה!
בסדרות הפעמון מותר למסוע עשרה קמ"ש ואנחנו מגיעים לחמישים! קדימה לואן! תלמי את הקהל! הגעתי צוות חלבי! בואו נצא לשם ו... היי, מה קורה כאן? שריל נפלה לתוך בלילה של עוגה. האוזניים שלה סתומות והיא לא יכולה לשמוע. אנחנו לא נופיע היום. אני יודעת. כן נופיע היום! או, סנדקית החלב! הלב שלי נחבץ כשאני חושבת שהחלום הזה צריך להסתיים! הוא לא חייב, גבינה חמודה שלי. גיל ויוגול, בינות התאמו, חלום של חלב מתגשם for you! גברת ברנרדו, הם אהבו אותנו! זאת ממש חוויה מושמעותית! כן, והכל בזכותך, ילדה יקרה! מעולם לא הרגשתי כל כך חיה! לא יאמן! הבלילה של העוגה נעלמה! אני שוב שומעת! ממש עברת את הרגל, בובה! בלגן, דחיפות, ריבים, קצת מציק, כך מתרגלים, כמה רעש! רעש! צעקות וחיבוקים, זה בתר השנים, כמה רעש! חיכוכים וטעויות, וכשהמדע